ישראל, שאין מי שיאמר בעבורם קדיש, שתהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. אנחנו נמצאים סמוך ונראה ביום מתן תורה, חג השבועות. נמצאים בפרשיות בארבע חוקותיי. הפרשה פותחת בפסוקים, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו לארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. שש שנים תזרע שדיך ושש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה. ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדיך לא תזרע וכרמך לא תזמור וכו'. תורה פותחת בעניין של שמיטה. ויש את השאלה הידועה שרש"י שואל אותה, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? מה הקשר עכשיו לדבר השם אל משה בהר סיני לאמור, שהתורה פותחת העניין של שמיטה? מה זה קשור לכאן? אז רש"י אומר, מה שמיטה נאמרו כללותיה פירותיה ודקדוקיה מסיני, אף כולה נאמרו כללותיהן ודקדוקיה מסיני. זאת אומרת שהתורה באה להגיד לנו שכמו שמיטה, כל הפרטים והדקדוקים וההלכות המורכבות שיש בנושא הזה נאמרו בהר סיני, ככה כל ההלכות והדינים שיש לנו משאר המצוות נאמרו בסיני. החלק הראשון בתורה שמוזכר בו העניין של שמיטה זה פרשת משפטים. פרשת משפטים התורה פותחת בקצרה שם אחרי מתן תורה את העניין של שמיטה. שם זה מדובר בקצרה. ופה התורה באה ופותחת ומרחיבה את הנושא. אז כמו שאם אדם היה לומד רק את פרשת משפטים ולא היה לומד את הפרשייה הזאת ורואה את ההלכות של שמיטה, היה מתבונן שם ואומר, מה זה? מה זה? אין פה כמעט פסוקים, אין פה הרבה הסבר. ואז היה הולך ללומד משניות מסכת שביעית ורואה שם כל כך הרבה הלכות ודינים בעניין השמיטה, היה אומר, ריבונו של עולם, מאיפה הם לקחו את זה? הרי בתורה, בפרשת משפטים, זה מובא בקצרה. אחר כך אומרים לו, בפרשייה שלנו, תסתכל מה כתוב פה, איזה עריכות דברים, איזה יופי, כמה כתוב וכמה נפלא. אז כמו שאם אדם היה לומד רק פרשת משפטים, היה רואה שזה קצרה, ולא היה מבין מאיפה זה נלקח, ופה התורה מרחיבה, ככה תדע שכל דבר בתורה, אפילו שהוא נראה לך שכביכול אין הסבר בתורה עליו, ולא מובן מה התורה רוצה מאיתנו, ורק על ידי הגמרא והמפרשים אנחנו יודעים מה צריך לעשות, תדע לך שגם מה שהתורה מביאה, התורה שבעל פה מביאה, זה גם נאמר בהר סיני, ולא רק מה שכתוב בפסוקים עצמם. זה היסוד. שלא כל מה שאנחנו לומדים ורואים שכתוב בתורה, כמו אלה אפיקורסים שמאמינים רק בתורה שבכתב ולא בתורה שבעל פה, תנמיך קצת. אלא אנחנו יודעים שהבה בתליא, תורה נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, זה תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אין דבר כזה תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. אדם לא יכול ללמוד תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. יש המון דוגמאות בש"ס. יש את הדוגמאות, העניין של תפילין, והיו לו תותפות. יש את העניין של ארבעת המינים, שאדם שלומד רק תורה שבעל פה, אין לו מושג מה צריך לקחת. את רוג, כתוב פרי עץ הדר, מי אמר שזה את רוג? כתוב כפות מרים, מי אמר שזה לולב? הגמרא בסוכה, כל הלימודים שמביאה שם. בלי אדם שלומד גמרא מסכת סוכה, הוא לא יכול לדעת במה מדובר. אדם שילמד רק את הפסוקים המפורשים בתורה לא ידע מה לעשות. גם בתפילין, והיו לתותפות, מי אמר שצריך לשים ריבועים על הראש? מה כתוב בפנים? איזה צבע זה יהיה? איזה גודל, רצועות? איפה זה כתוב? הכל בתורה שבעל פה. אדם לא יכול ללמוד את הדברים הללו רק מתורה שבכתב. אין תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. אותו דבר לעניין תפילין, והיו לתותפות בעיניך. מה צריך לשים בין העיניים? תפילין. מה זה תפילין? איפה כתוב שצריך להיות מרובע, שחור, מה הפרשיות שכתוב בפנים? הכל בתורה שבכתב, בגמרא. בלי התורה שבכתב, אין לנו תורה שבעל פה. לכן, אבא עתליה, באה התורה למד אותנו, כמו ששמיטה, כללותיה ופרעותיה, כל הפרטים והדינים נאמרו בסיני, ככה כל התורה כולה, אפילו שאנחנו רואים את זה בקצרה רק בתורה שבעל פה, נאמרה בהר סיני. יפה מאוד, חזק וברוך, יסוד עצום.
אבל מכאן נשאלת השאלה, ריבונו של עולם, למה התורה בחרה דווקא להביא את הראייה משמיטה? למה התורה לא פירטה במקום אחר תפילין? למה היא לא פירטה במקום אחר מצוות אחרות? למה דווקא התורה לקחה את העניין של שמיטה? אלא אומרים חז"ל, אומר אחד הגדולים, הוא זוכר את שמו, רבי יוסף משהו, הוא זוכר את המשפחה שלו, הוא פירש את זה, אומר, שמיטה זה 6 שנים אדם צריך לעומל באדמה, אדם פשוט יושב ועומל באדמה, בחקלאות, בדברים שלו, פעם לא היה להם דברים אחרים, ובשנה השביעית הוא צריך לשבות. תארו לכם, המצב שלנו, למעלה ממיליון אזרחים במדינת ישראל יצאו לחל"ת. מה זה חל"ת? חופשה ללא תשלום. מה זה חופשה ללא תשלום? יש לך את המדינה. נותנים לך 70%, יש לך מענקים, יש לך עזרה. והיום, אם האדם היה חושב לעצמו, מי מפרנס אותי? הבעל הבית, השעות שאני עושה, הטרחה שאני עושה, מבין, כולם מודים היום, שהנה אתה יושב בבית, ויש מצב שאתה לא חוזר לעבודה, ומי שזן ומפרנס יחיד זה רק הקדוש ברוך הוא. בדומה לכך, אדם יש לו שדה, הוא חורש בה, קוצר, זורע, עושה את כל המלאכות ועובד בשביל כדי מחייתו. מגיע השנה השביעית, אומרת לו התורה הקדושה, אדוני, תעצור. אתה לא נוגע באדמה. איפה אני אתפרנס? לא היה חל"ת, אין ביטוח לאומי, אין מענקים, אין כלום. אתה יושב בבית ומחכה מהקדוש ברוך הוא שיגיע אליו השפע. איזה דרגת אמונה אדם צריך להגיע? והתורה מבטיחה שבשנה השישית, מה יקרה? ועשת את התבואה 3 השנים. בשנה השישית יגדל תבואה, יהיה לך ברכה ושפע, שתגדל כמות של 3 שנים שייתן לך פרנסה בשנה השישית, שביעית ושמינית. איזה יופי. אבל צריך לחיות באמונה. צריך לחיות באמונה. היום, אדם שנמצא בחל"ת, יש לו כביכול עזרה כלשהי. זה בדומה, גם אנחנו כביכול כמו בסיטואציה הזאת. עם ישראל לפני בית המקדש, קרוב ל-440 שנה, היו בארץ הקודש. לאחר מכן בית ראשון היו 410 שנים. לאחר מכן תקופת בית שני 420 שנה. לאחר מכן היה תקופה קצת של תנאים שעדיין נשארו בארץ הקודש. קרוב ל-1400 שנים. שעם ישראל חיו פה ועבדו את האדמה בצורה של 6 שנים ובשנה השביעית. 6 שנים בשנה השביעית. יוצא שכמה עשרות פעמים של שביעיות עם ישראל ישב בביטחה ועשה אותם כהלכתו, וברוך השם ראה שפע גדול. אנחנו פה בארץ הקודש. ראינו כמה וכמה מקרים שהיו לקידוש השם גדול, אנשים שלא היו מאמינים. היה סיפור במושב קוממיות. שהיה שם יהודי אחד ששמע את העניין של חומרה, של עבודה בשביעית, והוא החליט שהוא לא עובד. כל החברים שלו בקיבוץ, במושב הזה, קצת חכו עליו, תגיד לי, אתה רציני, מה אתה עושה? כולם זרו והשקו וחרשו, אבל בסופו של דבר כמעט לא יצא להם יבול. אבל הוא שהמתין ולא עבד בשביעית, אחר כך שהוא עבד בשנה שאחרי, יצא לו תבואה, שבזמן שלא היה להם תבואה, מה שהוא גידל שם, אני חושב שזה היה פרסקים, המחיר שלו נהיה גבוה מאוד כי היה ביקוש בשוק ולא היה היצע, ולכן הוא הרוויח על כל השנים שכביכול הוא הפסיד. היה קידוש השם גדול בזה. ועוד מקרה אחד שבעורלה, אחד שגידל באיזה קיבוץ, ו3 שנים יש לו פירות, והוא זורק אותם. אמרו לחברים, תגיד, אתה נורמלי? מה אתה עושה? והוא לא הסכים. לאחר מכן, גם אותו דבר קרה איזה סיפור, והוא הרוויח בגדול בזמן החברים שלו שהם הפסידו. אז אנחנו ראינו את זה בחוש, איך הקדוש ברוך הוא נותן שפע לאדם שמאמין, צריך אמונה, זה לא פשוט. אין לך אף אחד, כמו שאמרנו, אין לך אדם שתומך בך, אתה יושב בבית, וזהו. אז למה התורה הביאה דווקא את העניין של שמיטה? כמו העניין של שמיטה, שאדם בעצם יושב בלי הבנה. חרשתי ועבדתי 6 שנים, וצריך אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא. ככה התורה כולה, יש הרבה דברים שלא מובנים לנו, אנחנו צריכים לדעת שבלי אמונה פשוטה בבורא, אתה לא יכול להגיע.
רק מבאר אתה יכול להגיע לבחוקותיי. באר זה עניין של השמיטה, רק אדם שיודע לשמוט עצמו, אדם שיודע להגיע ולהבין שהכל רק ממנו יתברך ובאמונה שלמה, רק הוא יגיע, יכול להגיע לבחוקותיי, שזה באים בחוקותיי תלכו, ומילא אתה יכול להגיע בעזרת השם לשבועות לחג מתן תורה כמו שצריך. ידוע בשס שיש הגדרה של תלמיד חכם שהוא סיני, ויש הגדרה של עוקר הרים. סיני זה אדם שבקי בכל התורה כולה, עוקר הרים זה אדם שהוא חריף. אמרו יש אדם שהוא בבחינת סיני, שהוא זכה לעמול בתורה כל היום, אבל רוב העם הם בבחינת שמיטה, הם בבחינת עובדי אדמה. יש אחד שהוא בבחינת שמיטה בעצם, שרק בשנה השביעית, מה זה שנה השביעית? זה רק בזמנים הפנויים שיש לו, שזה שבתות, שזה סוף יום שהוא חוזר מעבודה. ויש אחד שהוא שש שנים תזרק כרמך. הגמרא גם במסכת ברכות, בפרק שישי שם, לדף למדי, היא מביאה, עמוד שבית, אמר רבה, רבה אמר לתלמידים שלו, לא תתראו כמי, לא ביומי תשרה ולא ביומי ניסאי. חודשיים בשנה אני לא רוצה לראות אתכם. כמו היום בין הזמנים, לכם חודשיים בשנה ללכת לעבוד, לטפל בשדות שלכם, שיהיה לכם יבוא לכל השנה כולה. באמת, אמרו, למה דווקא אמר להם את החודשיים האלה? טוב, אז תשרה, יש לנו את העניין של החרישה וזריעה, וניסן זה הקצירה. אבל אם ניקח שש שנים, כפול חודשיים, כמה זה יוצא? 12 חודש, 12 חודש, זה שנה. בשנה השביעית אתה צריך להשלים עכשיו את כל החודשיים האלה שבעצם עבדת ולא למדת. זה פירוש יפה ששמעתי. אבל ענייננו, יש אדם שהוא בבחינת סיני, כמו שדיברנו על עניין של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא אמר שאדם צריך רק לעמול בתורה בלי לדאוג לפרנסה שלו. לצערנו אין הרבה כאלה היום. ברוך השם יש לנו את אברכי הכוללים, השם ישמור אותם, אבל רוב העם, האנשים שעובדים למחייתם, מה יהיה עליהם? אז הם מוטל עליהם העניין של שמיטה. זאת אומרת, מה זה שמיטה? כל יום שישי אדם עובד שישה ימים בשבוע, ביום השביעי זה השמיטה שלו. ביום השביעי אדם צריך לשבת ולעמול בתורה. אומר החפץ חיים, אדם יכול להגיע לשמיים, הוא היה עובד כל השבוע, בשבת כמובן שומר שבת, הוא וחבר שלו אותו דבר, הם מגיעים לשמיים והוא רואה שהוא מקבל שכר רק על השעות הבודדות שהוא היה חוטף פה ושם משנה, הלכה, שיעור. ואילו חבר שלו, שאותו דבר היה איתו בעבודה, עושה כמוהו, מקבל שכר על שבוע שלם שהוא למד תורה. מה זה אפליה פה חזה שלום? מה זה יפה ואפה? אומר החפץ חיים, אדם מגיע לשמיים, יעשו לו בחינה. למה לא למדת תורה? מה לעשות ריבונו של עולם? צריך לפרנס את המשפחה? טוב, בסדר גמור. בוא נבדוק. האם הצדק בדבריך? תגיד לי, בזמן שהיית פנוי, בוא נבדוק מה עשית. חזרת מעבודה, האם הלכת לשבת מול המחשב, מול הטלפון, מול הטלוויזיה, מול העיתונים, קשקוש עם חברים, או שהלכת לשיעור תורה? האם בשבת, שהיה לך חופש, שמיטה? פעם בשבוע יש לנו שמיטה, מענייני עבודת החול. האם בשבת ניצלת אותה לדברי תורה, לשיעורי תורה? לשבת עם הילדים, לעיין, ללמוד, או שישנת, עשית בייגל מכניסת שבת עד יציאת השבת. אם אתה הלכת בזמנים הפנויים, ובשבת שזה עיקר שאתה שומר שבת, לא ניצלת אותו לתורה, זאת אומרת שגם אם לא היית עובד ביום חול, מה היית עושה? אותו דבר, קשקושים. לכן אתה לא מקבל שכר. אבל אם בשבת רואים את האדם מנצל את הזמן, יושב עם דברי תורה בשולחן השבת, הולך לשיעורי תורה, עומל בתורה, יושב בבית, קורא שניים מקרא, קורא מדרשים, יושב עם האישה, לומד איתה, אומרים, oh, תראה איזה יופי, במקום ללכת לישון, מה הוא עושה? משקיע את הזמן שלו בתורה, סימן שגם אם הוא היה כל השבוע לא עובד, הוא היה עומל בתורה, נותן לו שכר כל השבוע. זה ההבדל. אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו שמיטה פעם בשבוע, שזה בעצם למלות את כל הזמן שלא מעניין לנו תורה בכל השבוע. אותו דבר אמר החפץ חיים, אדם יכול הקדוש ברוך הוא, אדם יכול להגיע לשמיים, בחור ישיבה, יכול להגיע לשמיים עם חבר שלו שהיה איתו באותו חדר, והוא מגיע והוא רואה שחבר שלו מקבל שכר על 24 שעות לימוד תורה. ריבונו של עולם, יש דבר כזה שאדם לומד 24 שעות? איפה האוכל? איפה שינה? איפה
כבוד המקום, ללכת להתפנות. איפה דברים הכרחיים? אי אפשר 24 שעות. אז איך יש מציאות שהבן אדם הגיע לשמיים, והוא קיבל 24 שעות? לעומת זאת, חבר שלו קיבל רק על הזמנים שהוא למד באמת. אומר החפץ חיים, אדם שהולך לישון ואומר, ריבונו של עולם, אני הולך לישון בשביל שיהיה לי כוח ללמוד תורה. אני הולך לאכול שיהיה לי כוח ללמוד תורה. אני הולך לסיבוב, לטיול, להליכה, בשביל שיהיה לי כוח ללמוד תורה. אדם שמקדיש את כל הזמנים שלו בשביל שיהיה לו כוח ללמוד תורה, זאת אומרת שכל כולו חלק מהתורה הקדושה. ולכן הוא מקבל שכר 24 שעות. ואדם שלומד בשעת לימוד, בשעת אכילה, הוא אוכל את אהבתו, בשעת שינה הוא דופק חרופ, אז זה לא חלק מהתורה, ולכן הוא מקבל שכר רק הזמן ללימוד תורה. וזה היסוד הגדול שאנחנו צריכים ללמוד לקראת מתן תורה. כיצד אנחנו נקבל את התורה? שבוע הבא אנחנו מקבלים את התורה, מעמד הר סיני, מעמד שכל העולם כולו שמע אותו, ואנחנו זכינו מתוך כל האומות לקבל את התורה, ואמרנו נעשה ונשמע, האם באמת אנחנו מרגישים על עצמנו שאנחנו באמת נמצאים במצב של מתן תורה, או שאיפה אנחנו ואיפה התורה? איפה אנחנו ואיפה נעשה ונשמע? איפה אנחנו ואיפה קרבת אלוקים? יש לנו שבוע וקצת, וקצת, להגיע למתן תורה יותר מוכנים. איך אנחנו מגיעים מוכנים? שמיטה. מה זה שמיטה? זורק את השכל, זורק את עצמי, בלי חשיבה. ריבונו של עולם, אני רוצה להתקרב אליך. איך מתקרבים אליך? שמיטה. כמו שאדם לא עובד שנה שלמה והכסף מגיע אליו ויש לו ברכה, ככה אדם צריך לשמוט את עצמו לכבוד הקדוש ברוך הוא. יש לנו שבוע וקצת, אז את הזמנים הנותרים שיש לנו, את כל הזמנים הריקים האלה, למלות אותם בקריאת תהילים, בלימוד, במשניות, בשמיעת שיעור תורה, בחסד, לא סתם למרוח את הזמן, בשבת, שבת אחרונה יש לנו לקראת מתן תורה, אחרונה. איך ננצל אותה? האם נשען? או שנבוא למתן תורה מוכנים? ודאי שכל אחד מאיתנו צריך לבוא מוכן למתן תורה. לא העיקר לספור את העומר. ספירת העומר באה כהכנה. להגיד, הנה, אנחנו מגיעים עוד יום, עוד יום, עוד יום, עד שאנחנו מגיעים לשיא. האם אנחנו מגיעים רק בספירה באלמה, או שבאמת אנחנו מכינים את עצמנו, כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחת ואחת מאיתנו. צריכים לדעת שאנחנו צריכים למלות את הזמן. וגם שאנחנו עושים את הצרכים הגשמיים שלנו, שאנחנו צריכים אותם להגיד, ריבונו של עולם, אני הולך לעבוד, כי אני צריך להחיות את המשפחה שלי, אני עושה את ההשתדלות. וגם על זה אתה תקבל שכר. ואיך הראיה? שלאחר מכן אתה מנצל את הזמן ללמוד תורה. אתה יושב בבית ולומד תורה, אבא, הבן רואה את האבא חוזר מעבודה גמור, עייף. כולו רק רוצה לישון והוא מוציא ספר והוא יושב ולומד. איזה חינוך יש לילד שהוא רואה דבר כזה. איזה שמחה. ודאי שזה דבר גדול. בהמשך הפרשה אנחנו רואים את העניין של עבד שגמר את התקופה של העבדות שלו, אז חוזר, יוצא לחופשי. מה זאת אומרת? שאדם צריך תמיד לדעת אסור לנו להתייאש משום אדם. גם אדם שהוא בבחינת עבד, שהוא עכשיו כלוא בתאוות שלו, הוא עכשיו נמצא בתוך הבעיות בהם שהוא נמצא עכשיו, שהוא נמצא עכשיו באיזה מראה שחורה, באיזה סיטואציה לא נעימה, בתקופה לא טובה, במצב לא טוב. צריך לדעת שהתקופה הזאת נגמרת, ואז יש מצב שיוצא לחופשי. מסופר על יהודי אחד שקראו לו נתן שוב, קבור בטבריה. זה היה יהודי, היה ילד שהוא היה חריף שכל, חריף מוח מאוד, מאז קטן. שהוא היה קטן בכיתות, הוא היה מצטיין ביותר, המתמיד ביותר. ומאז שהוא היה צעיר, הוא היה, היה לו שאיפות להיות בעל דעה, להיות בעל השפעה, בעל כוח. והעמידה, הגאווה שלו, הייתה גרועה מאוד. וכבר שהוא היה בחור צעיר, הוא כבר נבחן לרבנות, הוציא תעודות, נבחן אצל כולם. עבר את הכל בהצלחה. והוא רצה להתחיל לקבל השפעה, לקבל תפקיד. אבל הרבנים שראו את העמידה המגונה שלו של הגאווה ואיך הוא מתנהג, אמרו זה כל הכבוד לידיעות שלו, אבל הוא לא ראוי. וכל מקום שהוא ניסה, שמו לו רגליים ולא נתנו לו להיות רב במקום. עד שהוא קלט ואמר, אתם עושים לי ככה? אין בעיה. אני אראה לכם מה זה.
הלך ופרה הכל. הלך לצד השני, לנצרות, ושם התחיל ללמוד, ועלה ממעלה אחרי מעלה, עד שהוא נהיה קרדינל. נהיה ברמה הגבוהה של הנוצרים שם למעלה, כבוד גדול, והיה מוציא דברי שטנה על היהודים. יום אחד התחיל שם המלחמה שהיה נגד היהודים, התחילו שם לטבוח, להרוג ביהודים, הוא ידע, עדיין הוא יהודי. ואין לו ביטוח אם מישהו לא עכשיו יחפש, הנה גם להתעלל בו. והנה הוא הולך לישון בחלום הלילה, ומגיע אדמור, נראה לי אדמור מדיסקין, אני לא זוכר, אני חושב שזה היה הוא. הוא מגיע אליו בחלום, והוא אומר לו, נתן, בוא אליי. אותו נתן רואה את זה, הוא קם מזועזע בבוקר, עוזב את הכל, הולך לאדמור, ומתחיל לבכות. והאדמור נותן לו דרך תשובה, כיצד לחזור בתשובה, עד שנהפך לבעל תשובה גמור, שכל היום היה מסתגר בבית שלו, מתפלל, לומד תורה. אמר לו הרב, תגיד לי, עזבת את הדת, את התורה, את היהדות, הלכת לצד השני. למה לא שינית את השם שלך? מה זה נתן שוב? היית מוציא איזה שם ככה שמתאים לנוצרים? אמר לו הרב, אני אגיד לך את האמת, תמיד אני ידעתי שאני אשוב, לכן השארתי את השם נתן שוב. תמיד ידעתי בתוך תוכי שיום אחד אני אחזור לעם ישראל, לתורה הקדושה. צריכים לדעת שתמיד, תמיד, תמיד אסור להתייאש משום יהודי, מאף יהודי. מתן תורה, אנחנו מתקרבים אליו, זה מתן תורה לעם ישראל, לכל יהודי ויהודי באשר הוא יהודי. לא משנה מה המצב הרוחני שלו, לא משנה מה הוא עושה, לא משנה מה הוא יודע, לא משנה מה הוא למד, ולא משנה מה הוא עבר. כולם הקדוש ברוך הוא מחכה להם במתן תורה, כי איש אחד בלב אחד. מהיהודי הרשע ביותר, על היהודי הצדיק ביותר. כמו שאמר אותו אדמור, בעל שם טוב הקדוש, כמדומני, אמר, הלוואי, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב אמר את זה, הלוואי שאנחנו נאהב את היהודי הצדיק ביותר, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הגדול ביותר. אי אפשר להבין את האהבה של הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מאיתנו, לכל אחת ואחת מאיתנו. אז בוודאי שאנחנו צריכים לעודד ולשמוח בזה, ולדעת שהקדוש ברוך הוא רוצה בנו ומחכה בנו, לא להתייאש משום יהודי. ולפעמים זה לא להתייאש מעצמך, זה לא להתייאש ממך, לפעמים אתה לאו דווקא מיהודי מחבר שלך או מבן או מיח מעצמך, לפעמים אדם יואש מעצמו. לא, הקדוש ברוך הוא מחכה לך, הקדוש ברוך הוא רוצה בך. יש את הסיפור שאנחנו חייבים לספר אותו, הוא כל כך ייתן לנו מסר, ולדעת ששום יהודי לא מתייאשים ממנו. היה אדמור אחד, שהוא ישב בשולחן שבת עם התלמידים שלו, והם יושבים ועושים טיש. טיש זה שולחן, האדמור יושב בראש השולחן, יושבים אלפי תלמידים, ובשבת קודש ישרים שירי שבת. האדמור אומר לתלמידים שלו, תלמידים יקרים, בבקשה בואו נשיר שיר שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראו נקשבת. אדמור שר, מי שיודע מה זה טיש, זה כמו חיילים. אלפים, אלפים של חסידים יושבים ושרים. ואדמור עושה להם עם הידיים, והם חוזרים וחוזרים, יכולים לשיר שיר אחד שעות על גבי שעות. הוא אומר להם, אדמור, אני לא שומע יותר חזק. אני לא שומע יותר חזק. אני לא שומע, ואלפים, ישמחו, אין קול. אומר להם אדמור, אתם יודעים? אני שמעתי פעם אחת את השיר הזה יותר חזק מכולכם. איך יכול להיות? שלושה יהודים ששרו יותר חזק מכולכם ביחד. ואני אספר לכם. כשאני הייתי בחור צעיר, גרנו בעיירה שהיו בה מעט יהודים, כולם היו גויים מסביבנו. ולצערנו כל היהודים, הילדים שלהם היו הולכים ללמוד בבתי ספר נוצרים, גויים, מוסלמים. כולם ככה התפרקו. החלטנו להקים תלמוד תורה ליהודים, שיהיה להם איפה ללמוד תורה. באמת פתחנו, ובהתחלה הבא, 1, 2, 3, לאט לאט זה תפס, וברוך השם, היה סייעתא דשמיא. יום אחד
אחד מהילדים אצלנו, אנחנו שמים לב בתלמוד תורה, שהוא מתחיל לעשות בלגן, לדבר לא יפה, להתחצף. לא ידענו מה לעשות איתו. לא לומד. מנהל בתלמוד תורה אמר, ריבונו של עולם, מה אני עושה איתו? הרי אם אני זורק אותו, הוא הולך לרחוב, הוא יהיה גוי. אין לו מקום אחר שהוא ילך. והשאיר אותו. לאחר תקופה, המנהל רואה שעוד שני ילדים נדבקו ממנו. אומר, תפוח רקוב לא נשאר לבד, הוא מדביק גם אחרים, אין מה לעשות, אם נשאיר אותו, ירוס את תלמוד תורה. בלב כואב, שלח את שלושתם מהבית ספר. לאן הם הלכו? ליער. בנו לעצמם איזה מחנה, ושם נהפכו לשודדים. שלושה יהודים יושבים שם, וכל מי שעובר שם הם שודדים, חומסים, הורגים, לוקחים את הכסף, במשך שנים על גבי שנים. יום אחד הגיעו תושבי העיירה למלך, אמרו לו, אדוני המלך, תגיד לי, מה יהיה? כולם רוצים לעבור דרך הדרך הזאת, מקצר לנו, כל מי שעובר שם, 90% שהוא לא נשאר בחיים, ומרוקנים אותו. אמרו לו, תשמע, יש שם שלושה יהודים, שודדים, שאי אפשר, אי אפשר, אתה חייב לטפל בהם. אמר המלך, אני מטפל בהם. מה עשה המלך? אמר לחיילים שלו, תבוא עם כרכרה מפוארת, שזה ימשוך עין, בפנים התחבו 10 חיילים, ותלכו לכיוון היער, תהיו חמושים, ואיך שהם יבואו, צ'אק, תקפצו עליהם, קשרו אותם, תביאו אותם לפה. באמת כך היה, הם יוצאים לשם, שלושה שודדים האלה, היהודים, רואים את המרכבה מרחוק, רואים, או-הו, היום יש לנו בשר טוב, תראה, זה עשיר מתקרב לפה. איך שהם אומר, הם אומרים להם לעצור, קופצים החיילים מתוך הכרכרה, קושרים אותם, זורקים אותם בתוך העגלה, ולוקחים אותם אל המלך. המלך מורה לשים אותם בבית הסוהר, ואומר, אנחנו נעשה להם משפט ראווה, ליד כל התושבים, ואנחנו נהרוג אותם ליד כולם. כולם שומעים את זה, סמכו, סוף סוף תפסו את הרוצחים האלה, את השודדים האלה, סוף סוף! קובעים, המלך קובע בשבת קודש בבוקר, בשעה 10 בבוקר, בכיכר העיר, משפט. היהודים באים בלב בוכה, בכל זאת הם יהודים, הגויים באים מבסוטים, סוף סוף הגיע הזמן. אומר האדמו"ר, מספר את המילים שלו, אני הייתי המורה בבית הספר, הרב, הייתי מלמד בתלמוד תורה, וששמענו את זה, כל התלמוד תורה, אמרנו, ריבונו של עולם, מיד אחרי תפילת שחרית, כולנו באנו לראות לשם, אמרנו, תראה, ריבונו של עולם, איי, איי, לאן הם הגיעו? והמלך יושב למעלה, אלפים אלפים של אנשים יושבים בכיכר העיר, כולם מחכים, והנה מגיע הבישוף הגדול, הקומר הגדול מגיע, המלך אומר לו, אדוני הקומר, בבקשה, תקבע את גורלם. אומר לו הקומר, אדוני המלך, אני רוצה לבוא אליהם בהצעה. אם הם יסכימו לה, אנחנו משחררים אותם לחופשי. מה ההצעה? אומר להם הקומר, לעד כל האלפים של האנשים, הנה, אתם רואים פה את הצלב הענק הזה, אני מביא אותו לפניכם. ואם אתם משתחווים לצלב ומנשקים אותו, ואתם מקבלים עליכם את דת הנצרות, מכופה לכם, מכופה לכם, מותר לכם, מותר לכם, שירויים לכם, לכו הביתה, חיים טובים ושלום. מה אתם אומרים? היהודים מסתכלים על הכומר, השלושה שודדים האלה, ואומרים לו, זוז, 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 תן לנו לחשוב רגע. היו מור יהודה. אמרו לו, זוז, זוז, תן לנו, דבר בינינו. הם עומדים בצד, רואים לכומר, בוחנים. כומר מבסוט, נחייך, ניגש עם הצלב אליהם, איכשהו ניגש אליהם, שלושתם קופצים באוויר, עושינו מספרת, בם, שוברים את זה לחתיכות, קופצים עליו, פרקים את זה לגמרי. הכומר נהיה אדום, סגול, מחליף צבעים, זיקית הוא נהיה. יוצא לו אשן מהאף, מהאוזניים, כולו רותח מהצבים. אדוני המלך, אני תובע את אלבונה האבוד של הכנסייה. עבוד ממזמן, ימח שמכם. אומר, כן, מה אתה רוצה? אומר, אני עכשיו רוצה להמית אותם במיטה משונה. אני מבקש, בבקשה, שיביאו 3 חביות זפת, רותח,
ישימו אותם בפנים וידליקו אותם. שימותו בצורה כזאת שמי שמבזה את הנצרות זה העונש שלו. אומר הרב לתלמידים שלו, תשמעו, תלמידי היקרים, אנחנו עומדים ומסתכלים בדבר הזה, תראו את השודדים האלה. הם אכלו חזיר, הם לא שמרו כיפור, לא הניחו תפילין, רצחו, אנסו, שדדו, ריבונו של עולם, אתם גויים. מה הבעיה השנייה להשתחוות לפסל, לצלב הזה וללכת הביתה? לא, לא היו מוכנים. תקשיבו רבותיי, מכניסים אותם בתוך החביות, מדליקים את האש ומתחילים לשרף. כולם מסתכלים על זה, ופתאום ביום שבת קודש בבוקר שלושתם עומדים בתוך החביות ומתחילים לשיר. יצמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. שלושתם קוראים בבחייה, צועקים ריבונו של עולם עד שיוצא נשמתם. כולם מסתכלים איך היהודים הרחוקים האלה כביכול בתוך יום השבת לא משתחווים ועומדים שם ושרים שירי שבת. ואני אומר לכם ששלושתם שרו יותר חזק מכולכם ביחד. ועד שלא יצאה הנשמה שלהם, הם לא הפסיקו לשיר. אתם רואים מה זה כוח של יהודי? הוא רחוק, אין לו שום קשר ליהדות. עשה את כל העבירות שבתורה. אבל עדיין, הוא לא מוכן למסור את היהדות שלו. הוא לא מוכן לאבד את היהדותו. וזה הקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד ואחד מאיתנו, אני לא מתייאש מאף אחד, גם הרחוק ביותר אני לא מתייאש בנו. בוודאי אנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו ברוך השם לא במצב הזה. אז בוודאי שאל לנו להתייאש מעצמנו, להגיד יאללה, אני בטח הקדוש ברוך הוא מבואס ממני, יאללה, אני לא שווה כלום. לא. מתן תורה עם ישראל הגיעו להר סיני כאיש אחד בלב אחד. הם באו, למדו את התורה מההתחלה. לא ידעו כלום, זה היה חדש להם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנבוא למתן תורה, נגיע. ריבונו של עולם, הנה, אנחנו רוצים לפחות להגיע למתן תורה, ריבונו של עולם. אני רוצה לקבל את התורה. בבקשה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תפתח ליבי בתלמוד תורתך. אני רוצה לקבל את התורה. אני רוצה להתמיד בתורה. אני רוצה לקיים את המצוות, תכניס בי יראת שמיים, תכניס בי אהבה, את המצוות אבא שבשמיים, בבקשה ממך. בבקשה, שהקדוש ברוך הוא יראה שלכל אחד ואחד מאיתנו, לפחות את הרצון, את התשוקה, להתקרב לאבא, בטוח שהקדוש ברוך הוא יעזור לו. וסיום הפרשה מסיימת בעניין ואת מקדשי תיראו. כמה זה אקטואלי למצב שלנו. ואת מקדשי תיראו, ברוך השם שגבר עלינו חסדו, שהקדוש ברוך הוא ברוך השם לאט לאט מעיף את המגפה הקורונה הזאת. ברוך השם מתרפים עוד ועוד. כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא ולאט לאט חוזרים לשגרה, ובעזרת השם בימים הקרובים כבר נחזור לבתי כנסיות שכל כך התגעגענו אליהם. כמה היו חסרים לנו, כמה אנחנו מעריכים עכשיו שזה לא פשוט לבוא לבית כנסת ולהתפלל. זה לא מובן מאליו שהקדוש ברוך הוא מכניס אותנו לבית שלו. בפרשה שלנו לא סתם כתוב את מקדשי תיראו, אומר הקדוש ברוך הוא, אחים יקרים, זה בית המקדש מעט, תכבדו את בית המקדש מעט. כל גדולי ישראל יוצאים בקריאה עכשיו להשאיר פלאפונים סגורים בכניסה לבית הכנסת. לא לדבר בבית הכנסת. להראות ריבונו של עולם, הנה חזרנו לבית שלך, אנחנו מודים ושמחים בך, ואנחנו מבינים שזה לא מובן מאליו. אדם שמצלצל לו הטלפון בבית כנסת, הוא כביכול מזלזל. שמעתי אחד הגדולים אומר, נקט בלשון חריפה ביותר. הוא אמר שאדם שמצלצל לו טלפון בבית הכנסת, הוא פסול לעדות. כי הוא מראה שהוא מזלזל בקדוש ברוך הוא. זה מפחיד להגיד את זה, אבל לצערנו זה אמיתי. אדם שהולך לבית משפט, אם מצלצל לו הטלפון בבית משפט, יגידו לו זה ביזיון בית המשפט. אז להבדיל בית המשפט יותר חשוב, חס ושלום, מבית השם. למה אנחנו מסכימים לעצמנו בבית הכנסת לדבר, לצחוק, דברי בטלה, דברי חולין, באמצע התפילה, באמצע 18, להרים את הטלפון, אחרת, בונה ירושלים, תבנה, למינים, תקע בשופר, הוא עונה לו דרך התפילה. למה שאנחנו בבית המדרש, אין לנו, הוא מקדשי תיראו, אין לנו את הפחד להקדיש, להבין שאנחנו נמצאים בבית המלך. הנה, הקדוש ברוך הוא כעס לנו, הרחיק אותנו. קרוב לחודשיים שלא היינו בבית השם. הקדוש ברוך הוא הראה שזה לא מובן מאליו, היינו ברחובות. היינו בבית בכלל, בלי בניינים בכלל, לאט לאט חוזרים, הקדוש ברוך הוא מקרב אותנו. אז עכשיו לפחות להיות חכמים, להבין
שזה לא מובן מאליו, ולהגיד ריבונו של עולם תודה רבה. הבנו את הטעות שלנו, הבנו את מה שאתה רוצה מאיתנו, ואנחנו רוצים להתחזק. קודם כל, כמו שאמרנו, רצון. אנחנו רוצים להתקרב אליך. פתח ליבי בתלמוד תורתך, ברגע שאדם רואה, מראה שהוא רוצה, כמו שאומר הזוהר הקדוש, שרצון זאת להיות צינור. ברגע שיש לאדם רצון, זה הצינור שלך לקדוש ברוך הוא, שדרכו הוא משפיע לך את השפע. דרכו הוא יפתח לך את הלב. דרכו הוא ייתן לך יראת שמיים, אבל תרצה. לא משנה באיזה מצב אתה נמצא עכשיו. כמה אתה רחוק, שומר שבת, לא שומר שבת, מניח תפילין, לא מניח תפילין, חטאת באיסורים הגרועים ביותר. תגיד ריבונו של עולם, אני רוצה אותך, תעזור לי. אני רוצה להגיע למתן תורה עם רצון, עם רצון, אני רוצה להגיע למתן תורה עם רצון. לבקש ולבקש ולבקש. ואני בטוח שכל אחד ואחד מאיתנו, לפחות שיהיה לו את הרצון הזה, מיד אחרי הרצון יגיע המעשה, יגיע ההלכה למעשה, להביא את זה לתכלס, ללימוד תורה, לקיום המצוות. ואם בעזרת השם נלך בצורה הזאת, נגיע בעזרת השם למתן תורה מוכנים, כלי קיבול, לקבל את התורה מחדש, ולהתחיל את התורה מחדש בשמחה, באהבה, בקרבת אלוקים לי טוב, יהי רצון שנזכה בעזרת השם, לגאולה שלמה מתוך שמחה, מתוך קרבת הקדוש ברוך הוא. הבנו כמה הקדוש ברוך הוא שולט בעולם, ראינו שמדבר שלא רואים אותו אפילו, כמה הוא, הקדוש ברוך הוא פשוט השביט את העולם, הוציא את העולם לחלט, העולם היה סגור לרגל שיפוצים. פתאום אנחנו רואים שאנשים הולכים ברחובות עם מסכות, לא לוחצים ידיים. תגיד, אתה נורמלי, בגלל איזה וירוס קטן שלא רואים אותו, זה חיידה קטן? כן, את זה אנחנו מבינים. למה אנחנו לא מבינים שאסור ללחוץ יד לאישה? שאסור בר מינן לחבק אישה? שאסור כל דבר אחר שנראה לנו, מה? סך הכל נגעתי, מה יש בזה? למה אתה לא נוגע בבן אדם עכשיו? סך הכל חיידק. יש חיידקים רוחניים. זה שגדולי ישראל, התורה הצוותה, לשמור נגיעה, יש חיידקים רוחניים שמשפיעים על האדם. כשהתורה ציוותה לו לאכול מחלות אסורים, זה משפיע על האדם, חיידקים רוחניים שעוטפים לך את הנפש. כשהתורה ציוותה לא לשמוע מוזיקה, מוזיקה, מוזיקה של אפיקורסים, מוזיקה של גויים. כמו שהגמרא מביאה שרבו של רבי מאיר בעל הנס, רבותיי, אלישע בן אבויה היה רבו של רבי מאיר בעל הנס, והוא נפל מלמעלה עד למטה בגלל אחד ההסברים, בגלל שירת אגבים. אדם שומע שירה של שמר רחם, שירי אהבה, שירי אגבים, כל מיני דברי תועבה, שומע את זה בשירה, אפילו שהוא לא מתכוון, זה חודר למוח של בן אדם, לנשמה, ואותם לו את הנשמה. לשמוע בחורה שרה, לשמוע כל מיני שירים מתונפים, חסר לנו שירי קודש. הדברים האלה עותמים. מה עשיתי? סך הכל שמעתי. סך הכל לחצת על הבן אדם יד עם קורונה. סך הכל היית בחדר 15 דקות עם מישהו זה. סך הכל היית בסופר ונכנס לשם לפני כמה שעות חולה ונדבקת. מה סך הכל? עכשיו זה מראה לנו. סך הכל החיידק הזה שלא רואים כמה נזרים ממנו, יש חיידקים רוחניים שנזרים מהם. כל הדברים הללו, מאכלות אסורים, שמיעה אסורה, מוזיקה אסורה, כל הדברים הללו מזיקים לנו בלי שנשים לב. בעל שם טוב אמר שהיכל הנגינה בשמיים נמצא ליד היכל הנשמות. הנגינה משפיעה מאוד על הנשמה. אדם שומע מוזיקה לא טובה, אפילו זמר גוי, זמרת גויה, שהוא לא מכיר אותה, לא יודע מה היא אומרת, וזה עושה לו מבסוט מהשירה הזאת, זה מזיק. אומר הבעל שם טוב, אותו אדם, אותו זמר ששר, דרך השמיעה של השירים שלו, הוא משפיע מהתכונות שיש לו על הבן אדם. נו, מי שר? השם ירח, בר מינן, כל המתואבים של בעולם. מה, אתה רוצה להיות כמוהם חלילה? זה משפיע בלי שתרצה. בלי שנרצה, זה משפיע על האדם. לכן, כל אחד ואחד מאיתנו מתחלק לקראת מתן תורה בדברים הללו, שנזכה בעזרת השם לקבל את התורה בשמחה ובטוב לבב מרצון, ונזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן, כן ירצון, חזקו ואמן.